היי חברים, אז היום אני הולך להראות לכם סרטון על מיינקראפט, כבר איך שאני משחק בסינגל פלייר. אני הולך לפתוח עולם חדש, נעשה, סתם נזרוק איזה מספר, נעשה את ה... לא יודע. אוקיי, אז הנה זה סתם, לא יודע מה חרבשתי פה, אז הנה. כאילו זה... תחת זה כזה השם שלי פה, כאילו סולן, זה משהו אומר, חכו, וואו, כל השירים שדפוסים, אני עשיתי אז זה, סורביבל, אז הנה, נעשה more options, נעשה ברשת אז create new world. כדי זה יהיה טוב, אני אביא לך אותה. כל מי שלא זוכר, אני מקווה שאני אעשה את זה. ואני אגמר אותי קצת כל שווה וגם... למה עשיתי לוקיישן? משהו כזה. אני אקח... לא, אני שונא את זה, זה שונא. חכו שנייה. אוקיי. בתכלס אני די רוצה לעשות על איזשהו מקום אחר סוף, כאילו, לא יודע, כי בטח אתם יותר אוהבים את איך שרק מתחילים את זה, ומאיפה אני יודע מה אתם אוהבים וזה, אז צריך קצת לרצוח פה משהו בשביל לאכול, ואז תכלס כאילו, וואו, זה מקום טוב לך. הייתי יכול תכלס בלי לרצוח אותם, אבל לזה, כאילו, לזה תכלס אני זקוק בשביל לרצוח אותם, לקבל בשביל משהו כזה, בשביל ההתחלה. נראה לי אני אשאר בסיד הזה. זה רק ההתחלה. אוקיי, אז בקטע שעושה, כאילו, אם אתם קופצים כזה, אז אתם רואים את הפרקים האלה, אם אתם רוצים גם, כאילו, זה לא סתם פיינפול טקסטור, משהו PvP פיינפול, שזה... אז תכלס נראה לי תהיה התחלה ממש טובה. כנראה יש לי פה איזה עין פה ממש טוב, יש פה הרבה חזירים, אני כנראה צריך עוד כמה שספיק לי כמה ימים, כי תכלס כזה, אתם יודעים, ניקח קצת אבן. אוקיי, אז מקום די מוזר מה שמצאתי פה, סתם מקום הרבה אבנים. נעשה כזה פה מדרגות, סתם ככה כזה, בשביל ההתחלה כאילו שאני אוכל לצאת מפה. אופה, הנה, אוקיי, אז נראה מה הנה, אופה, זה מה שהייתי צריך. ביום טוב בשביל לבנות פה בתים, יש פה ממש הרבה קייבס, זה ממש שרה טוב לסורבייבל, יש פה גם שלג, ולכל מי שאוהב את הדארק ווד, אז שיקח פה, וכל מי שאוהב את הדבר שקלמות הזה, לא יודע איך קוראים לזה, אבל יש גם רק, אני לא יודע למה, אבל זה פשוט לא נותן לי להכין סדר, כאילו, כי כבר נגמר לי ההנגר, זה לא טוב, אני פשוט צריך קצת פחם, ניקח עוד קצת אבנים בשביל להכין סוורד ופיקקס. אוקיי. ככה זה בעצם ההתחלה יצאה דווקא ממש טובה. אוקיי, נסוס שחור, אבל אני צריך כרגע פחם. על הרים האלה תמיד יש איפשהו פחם, אז אני הולך קצת לעלות, וזה. אוקיי, זה דווקא בעיה ממש מצוין בשביל סורבייבל לכל מי שלא אוהב את זה. כל מי שאוהב כפרים, אני ממש אוהב כפרים, אבל תכף כאילו עכשיו אני רואה, וואו, זה טוב, זה עם חצץ כזה. אוקיי, כאילו לכל מי שאוהב אני יכול להביא את הסיד הזה, זה סיד דווקא מעולה, תכלס, כאילו, ואני דווקא זה שאוהבים את הווילג'ים וזה, אבל כאילו, אני לא הולך לקחת סתם מהאינטרנט וזה, אבל עכשיו סתם לקחתי סיד. מעניין איך אני שמה כשהסרטון הזה ייגמר, כי לא יודע. כאילו אתם מכירים את זה שכשאתם עושים כזה סרטון, אז אתם נשמעים כזה אחרת, או נשי יותר, או גברי יותר, או משהו כזה, אז כאילו נראה מה זה. ותכלס אני בחרתי את הערוץ הזה כי אני ממש אוהב מיינקראפט.
אני לא יודע מה איתכם, זה דווקא משחק כיפי כזה, זה לא משנה לאיזה גיל, גם מבוגרים משחקים בזה בתכלס, כאילו, זה לא כזה משנה איזה גיל אתם בדיוק, מה זה, אוקיי, כנראה אני צריך אוקיי, הנה הסקין שלי, עשיתי אותו, כן, אני כזה, כאילו, את השיער אני עושה כמו שהוא במציאות, כאילו, כמו שאיך שאני, אבל את העיניים הם לא תמיד, אבל, וגם אני אעשה סרטון מדריך על איך להוריד את האופטיפן, אומייגאד, איזה יער מעצבן, אני שונא את היערים האלה, יערות, אוקיי, אוקיי, זה מקום מעולה, ממש מעולה בשביל לבנות פה בית, אוקיי? זה מקום מעולה. כזה בית קטן להתחלה, אתם יודעים, כזה סטארטר האוס. זה גם מקום מעולה בשביל לבנות פה קייב האוס. אוקיי. pretty good. אז זה מעולה. בינתיים אני אתחיל פה סתם עם איזה מקום כזה מחסה, כי אין לי הנגר, אומייגאד, למה אני חייב לאכול את הדבר המסריח הזה כשהוא מבושל? כן, אז נעשה פה את הפתיחה כזה בינתיים. נעשה את המקום הזה כזה ממש קטן, כזה פה. זה יהיה 3 גובה, אני שונא 3 גובה, אבל אין מה לעשות, ככה זה ההתחלה. כנראה אני אוכל להכין דלת בינתיים. אוקיי, אז נעשה את זה כזה ככה. נראה לי 3 על 3, זה סבבה בינתיים, זה כאילו כזה מיטה אחת, זה כאילו, אני לא אמורה עכשיו ממש לעשות דבר ענק, למרות שאני אוהב בתים גדולים וכאלה לא קטעים, אני שונא אומייגאד, למה? אוקיי, דבר ראשון שמים פה צ'סט, מכינים, אוקיי, הנה צ'סט, ועכשיו עושים קראפטינג טייבל, מכין, בינתיים נשים אותו פה, נכין ווד, נכין פיינס, תנור כאילו, ונעשה כזה ככה, זה מקום די קטן דווקא יצא. אבל מה זה משנה, אוקיי, נבשל את הבשר, אוקיי, אז עכשיו נעשה דלת ככה, משהו כזה. אוקיי, הנה. אז תכלס נעשה בינתיים, אני רוצה שזה יהיה לא ככה, לא, זה מעצבן אותי פשוט, כי מקום הזה ככה הוא פצפון. אוקיי, ככה יותר טוב, וכאילו ככה כזה. נראה, אני אכין עוד איזה מקוש אחד מאבן, אבל הפעם נכין גם זה. אוקיי, אז נעשה גם פה 3. ונעשה סוורד, ונעשה גם גרזן, אוקיי, בשביל העצים, אוקיי, אז זה בעצם בינתיים הבייס, כשהחשיך כזה, זה יהיה בעצם הפרק הראשון. בפרק הבא אני אתחיל לבנות פה את הבית ודברים כאלה, או שאני גם אוכל להגדיל את זה ולעשות מזה גם קייב האוס תכלס. כן, אני אוכל גם לרדת קצת למטה, או שבעצם לא צריך, לא יודע, אבל פשוט אני אעטב את זה יותר יפה. נראה, אני אבנה את זה גדול יותר. גם לי נראה. אני שונא מקומות קטנים וצופים, אני שונא גם שיש את הגרס הזה. אוקיי, נכין, דבר שאפשר להכין את זה כזה ככה. והנה. אז זה בעצם ההתחלה כזה, נסיים עם זה. אוקיי, אז אפשר להכין את זה, לא משנה איזה ווד, בעיקר ווד, והנה מיטה. אוקיי, אז המיטה, נשים אותה ככה, יופי. אז הנה בייס קטן, מקום לבנתיים, ואני שונא את הדבר הזה, שזה כאילו פה יש את האדמה, אני פשוט שונא את זה. אבל אני כנראה אגדיל את המקום הזה, בשביל שנעשה מזה באמת קייב האוס. אוקיי, אז עכשיו אני יכול בעצם לשים אחד אחרון, ואז זה. אוקיי, זה כבר מתחיל להכשיר,
וזה בעצם הפרק הראשון, ואני אשאיר לכם את הסיד לכל מי שרוצה survival כזה. זה דווקא ממש הייתה התחלה טובה, ממש ב10 דקות, תראו מה כבר הספקתי, איכשהו לשרוד, וככה בעצם שורדים. כאילו, אני ממש טוב בסורווייבל, אני לא יודע מה איתכם, אבל מה שמעצבן אותי זה שיש לי מחשב נייד ואני צריך עוד להתקין את העכבר, אז פעם הבאה אני כבר אתקין את העכבר. וזה בעצם הפרק הראשון, אני מקווה שנהנתם, תעשו לייקים וזה. כמובן שתירשמו לערוץ, ובאמת מעניין איך אני שמע בזה. אוקיי, איך אני אעשה עם זה? אז הפרק הבא יהיה על survival אחר. ניקח את האקספלר אני אפתח את הבייס הזה. אני רוצה כזה קייב האוס, אני אוהב קייב האוס כי אני יכולה איך שבא לי, כאילו כי מבחוץ לא איך שהוא נראה, אבל כאילו מבחוץ אני יכול לבנות בית קטן כזה טוב ויפה, רק שפה ילך לישון. אוקיי, אז תודה חברים שצפיתם בסרטון הראשון שלי, ואני מקווה שתירשמו לערוץ, ובפעם הבאה נעלה עוד סרטונים כמובן על מולטיפלייר וכולי, ואני מקווה שתהנו ותעשו לייקים ותגיבו במה אתם רוצים שאני אשחק בפעם הבאה, כאילו כמו איזה משחקים מולטיפלייר אתם אוהבים, ואני אעשה גם טוטוריאל לאופטיפיי מוד, אבל שתדעו, כאילו, יש של ה-1.8, אבל אני יותר מתחבר ל-1.7.10, אז אני אביא לכם את הטקסטורה הזה ל-1.7.10 ואת המוד. אני אסביר בדיוק מה המוד עושה וכאילו ואיך לעשות את המייקרופט יותר מהיר בעזרת המוד, שזה בעצם הצליח לי. אוקיי, יאללה, ביי חברים.